חיפשתי במשך הרבה זמן את, את, ה, את מה שאני רוצה לעשות, ו, וקודם כל ללמוד, וחשבתי על משהו נחמד שממלא את הנפש ושאני אוהבת. ואמרתי, זהו, אני הולכת לבית ספר הזה של פופה, האינטואיציה שלי אמרה לי שזה הכי טוב בשבילי, והשיטה הזאת של מפת עיצוב מאוד נכונה ומאוד מתאימה לי. כל שיעור נתן לי כל כך הרבה. בהתחלה התחלנו עם הקומפוזיציה של הצבעים, שזה דבר שהוא עולם ומלואו, ועברנו לפיזור חומרים, והמדת ריאות, ואת השילובים של כל העיצובים והסגנונות, זה בהחלט עולם ומלואו, ואני למדתי המון. היום, אחרי שעברתי פה את הקורס, הצלחתי לעשות מפות עיצוב, גם לחדר השנה וגם לחלל הציבורי. אני מאוד מאושרת, אני ממש ממש שמחה.